אני רוצה להראות לכם שבמחשב של HP, כדי להגיע אל הביוס, צריך ללחוץ F10. אז אני לוחץ F10. הגעתי אל הביוס. יש מחשבים ניידים של HP ש-F10 לא עובד. אני אצרף לכם בתיאור הסרטון מדריך שמסביר על כל מיני אפשרויות אחרות. HP עובד אחרת, במחשבים רגילים לוחצים F2 או Delete. זה במחשבים רגילים. במחשבים של HP זה עובד קצת אחרת כאמור. זהו לבינתיים. אם אתם אוהבים את הסרטונים מהערוץ שלנו, ועדו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה.